הטווחים, דף קוף י"ד, מתחילים בעזרת השם, דף קוף י"ג עמוד ב', בשורה האחרונה למטה. משנה מנתה רשימה של בהמות שהם לא שייכים בכלל לקורבנות בבית המקדש. בהמות שנעשה בהם דבר איסור וכדומה, שהם לא כשרים שיקדישו אותם בתור קורבן. והמשנה, אחרי שהיא סיימה להביא את הרשימה, הרובע, נרווה, מוקצה, נאבד, יוצא דופן וכולי, כמו שביארנו כל אחד מהם במשנה, היא אומרת שמאיפה לומדים שאם הקריבו אותם מחוץ לעזרה פטורים, כי כתוב פסוק לפני משכן השם, והם לא ראויים לפני משכן השם. והשאלה המתבקשת היא, למה בעצם צריך לימוד מיוחד לאותם הקורבנות, ואי אפשר ללמוד שהקורבנות האלה, אם אדם מקריב אותם בחוץ, לא יהיה חייב מאותו פסוק שהבאנו לגבי פרה אדומה, שעיר לעזאזל, שהם גם כן לא ראויים להקרבה בבית המקדש, ואת הפסוק להם הבאנו מזה שכתוב פתח אוהל מועד. למה לא לומדים גם את הרשימה של אותם קורבנות, אותם בהמות שלא ראויים להקדיש אותם לקורבן? וזה מה שהגמרא מביאה, הרובה והנרווה. למעשה אחרי המילה הרובה והנרווה יש כמובן תוספת של וכולי, כמו שמובא פה בהגאות, שככה היה כתוב בכתבי יד. ולמעשה באמת הגמרא פה עכשיו דנה על ההמשך גם של כל הרשימה של אותם בהמות שלא רואים להקדשה. והמשנה, במקום ללמוד אותם מאותו פסוק של פרה אדומה ושעיר לעזאזל, כמו שהזכרנו, מביאים פסוק חדש של משכן השם. שואלת הגמרא, ואני נמי תי פוקלי מפתח אוהל מועד, גם את הרשימה הזאת נמעט, שמי שמקריב אותם בחוץ יהיה פטור מהפסוק של פתח אוהל מועד, והם לא רואים להקרבה בפתח אוהל מועד, כי הרי הם לא רואים בכלל שיקדישו אותם לקורבן. ובכלל יש פה שאלה, איך מקדישים קורבן מאותם בהמות שהם לא ראויות בכלל להקדשה? איך בכלל נתפס עליהם קדושה? ועכשיו הגמרא בעצם, כשהיא מתרצת את השאלה הקודמת, גם כן מתיישבת השאלה הזאת. בשלמה רובע ונרווה, דיינו בהמה שעשתה דבר עבירה או שנעשה בה דבר עבירה. משכחת לידה, הקדישינו מעיקרה. יכול להיות שכשהקדישו את הבהמה הזאת, היא הייתה כשרה. אחר כך נעשה בה דבר עבירה הזאת. ועד הרב הוא, אחר כך עשו בדבר איסור. אלא מוקצה ונאבד, אין אדם אוסר דבר שאינו שלו. אז טוב מאוד. אפשר להסביר שמה שלמעשה המשנה אומרת, רובע ונרווה, שלומדים אותם ממשכן, לפני משכן השם, איך באמת הם הוקדשו? הקדישו אותם כשהם עדיין היו בסדר, לא היה להם עבר פלילי. רק אחרי שהקדישו אותם הם הפכו להיות אסורים. ועל זה באמת צריך מיעוט מיוחד, שמכיוון שהם היו ראויים בהתחלה והם נדחו, אז לכן הם היו ראויים אל פתח אוהל מועד, אבל מצד שני צריכים לימוד חדש למעט אותם ממשכן השם. אלא מוקצה ונאבד, שזה שהקצו בהמה בשביל עבודה זרה, לתקרובת עבודה זרה, ונאבד שעבדו בעבודה זרה. אז מה תגיד, שבהתחלה זה היה בסדר כשהקדישו אותו ורק אחר כך עשו אותו מוקצה ונאבד? אם כן, בכלל לא נאסר, אין אדם אוסר דבר שאינו שלו. איך אתה יכול לקחת בהמה? איך בן אדם יכול לקחת בהמה שהיא מוקדשת לקורבן ולהקצות אותה לעבודה זרה או לעבוד אותה עבודה זרה? הרי זה לא שלו, זה של בורא עולם, הבהמה של הקורבן הזה. היא מוקדשת לבורא עולם. עונה הגמרא, מדובר פה בקודשים קלים. כשאדם הקדיש באמת חטאת, קודשי קודשים, אז החטאת הזאת כבר שייכת לקדוש ברוך הוא, אף אחד לא יכול לאסור את זה, על ידי שהוא מקצה את זה לתקרובת עבודה זרה או שעובד אותו בעצמו עבודה זרה את הבהמה. אבל קורבן שלמים, למשל, שזה קודשים קלים, שלפי רבי יוסי הגלילי, ואליבא דרבי יוסי הגלילי דאמר, קודשים קלים, אפילו שהקדישו אותם, עדיין הם נשארים המון בעלים, הוא. מה ראיה מהפסוק דתניה, ומעלה מעל בהשם? זה בא לרבות קודשים קלים שאין ממונו. כמו שרשי מסביר, כתוב שם, וכיחש בעמיתו אחר כך. מצד אחד מעל בהשם, זה שייך לקדוש ברוך הוא, מצד שני כיחש בעמיתו, זה שייך לשם וגם לעמיתו, גם לחברו. אז איזה דבר יש גם קשר לקדוש ברוך הוא וגם לחברו, גם לאדיוט, שזה הכוונה, קורבן שלמים, קודשים קלים, כל קודשים הקלים. ואם כן, זה ממון הבעלים. אז דבר שהוא ממון של הבעלים, יכול לאסור אותו ולעשות אותו לעבודה זרה, ועל זה אומרת המשנה, ש
לומדים ממשכן השם שהקורבן הזה, אם שחטו אותו בחוץ, יהיו פטורים, כי הוא לא ראוי למשכן השם. לרבות קודשים קלים שהן ממונות דברי רבי יוסי הגלילי, כמו שאמרנו, שלומדים את זה עם מעלה מעל בהשם, וההמשך של הפסוק לכחש בעמיתו. הלקח, רובע ונרווה, הסיבה איך באמת הם יכולים להיעשר אחרי שהקדישו אותם דבר ערווה, יכול להיות שעשו בהם דבר ערווה אחרי שהם מוקדשו. מוקצה ונאבד, כיוון שזה עבודת כוכבים, מדובר פה גם כן בקודשים קלים שבן אדם יכול לאסור כי זה ממון בעלים. אתנן ומחיר, אתנן זה שנותנים את הבהמה הזאת בשביל לרצות לדבר עבירה, מחיר שקונים עם הבהמה הזאת, מביאים את הבהמה הזאת תמורת כלב, כלאיים, שבהמה שנולדה משתי מינים, יוצא דופן שנולד בניתוח, אז איך כל אלה אנחנו אומרים שהם מצד אחד נאסרו, מצד אחד הם מוקדשו ואחר כך הם נאסרו, באיזה מקרה בכלל אפשר להקדיש את כל הרשימה הזאת, הרי התורה ממעטת אותם שאי אפשר להקדיש בכלל בהמה במצבים כאלה. עונה הגמרא, מדובר פה בוולדות קודשים, שלמעשה כשהם נולדו, הם נולדו מבהמה שהייתה כבר מוקדשת, אז הם מלכתחילה נולדו מוקדשים כבר. ולכן ממאי אימם הם כבר, הם כבר היו בעצם למעשה בתוך אימא, בתוך בהמה שהייתה מוקדשת, וכשהם נולדו, הם נולדו כבר מוקדשים, אז אם נולדו נאמר בניתוח, בסדר? הם היו מוקדשים לפני שנולדו, זאת אומרת לא, הם נהיו מוקדשים כשהם נולדו, אבל הם היו מבהמה שהייתה מוקדשת, אז אם כן יש בהם כן קדושה. אם זה מדובר פה על, אני נלך על אחורה, כלאיים, שהבהמות כבר היו מוקדשים, וגם באתנן ומחיר יכול להיות מקרה שהם הפכו להיות תשלום עוד בימי אימם. איך זה יכול להיות? פשוט מאוד, כמו שרש"י מסביר, שאחד שילם, הוא אומר, אני משלם לך את הוולד במאי אימו, שכשהוא ייוולד הוא יהיה שלך. ואז למעשה הם מוקדשים כבר ברגע שהם נולדים, אבל מכיוון שהם היו, נולדו מבהמה מוקדשת, אז מצד אחד יש להם גם את הקדושה, ועל זה מחדשים שלמרות שהם פסולים, אבל מי ששוחט אותם מחוץ לעזרה, יהיה פטור, כי הם לא כלולים במשכן השם. זה מה שאומרת הגמרא, אתנן ומחיר כליים יוצא דופן, מדובר פה בוולדות קודשים, כסבר, התנה של המשנה, ולדי קודשים בהווייתן הן קדושים, הם מתקדשים רק כשהם נולדים, ולכן יכול לתפס עליהם מצד אחד הדבר איסור קודם, אבל כשהם נולדים הם הופכים להיות מוקדשים, אז יש בהם גם את הקדושה וגם את האיסור להיקרב בתור קורבן, אבל באמת אי אפשר להקריב אותם בתור קורבן, אבל מי שהולך ושוחט אותם מחוץ לעזרה או מקריב אותם מחוץ לעזרה לא חייב משום שחוטי חוץ, כמו שראינו במשנה. עוד למדנו במשנה, בעלי מומין וכולי. בעלי מומין וכולי, אותו ואת בנו וכולי. זאת אומרת, הבאנו שלוש מקרים שבהם רבי שמעון נחלק על רבנן, על כאלה בהמות שכעת הם פסולים, אבל לאחר זמן הם יהיו כשרים. האם מי ששוחט אותם בחוץ פטור לגמרי? רבי שמעון סובר שהם לא פטורים לגמרי. אמנם מכרת הם פטורים, מצוות תעשה הם לא חייבים, אבל מצוות לא תעשה הם עוברים. ושלוש מקרים רבי שמעון מביא על אותו רעיון, שבהמה שכעת לא ראויה ובעתיד תהיה ראויה, אם מישהו מקריב אותה בחוץ, יהיה בתור קורבן, יהיה חייב מצוות לא תעשה. הוא מדבר גם על בעלי מום עובר, מום שהולך לעבור, הוא מדבר גם על תורים, דהיינו עופות שעדיין לא הגיע הזמנם. אותו ועד בנו שעשו לשחוט גם את האבא וגם את הבן באותו יום, אז כיוון שאי אפשר לשחוט אותם באותו יום, אז אם שחטו את האבא, אז הבן כרגע הוא מחוסר זמן, אבל בהמשך כן יוכלו להקריב אותו מחר, כשזה כבר לא יהיה באותו יום, וגם בזה רבי שמעון סובר שזה נחשב, מי שמקריב את הקורבן הזה בחוץ, עובר רק על מצוות לא תעשה. השלוש מקרים האלה, מה צריכים לכתוב כל השלוש מקרים? אומרת הגמרא עוד צריכי, דאי תנא בעלי מומין. אם היה כתוב בעלי מומין עובר, שאם הקדיש אותם, רבי שמעון סובר שהוא עובר בלא תעשה, הייתי אומר, משום דמאיסי, עם כל הכבוד להביא בעל מום בתור קורבן, זה דבר מאוס. אז בגלל זה נחלקו רבי שמעון ורבנן. אבל תורין, סך הכל היונה הזאת עדיין לא מספיק, הוא לא מספיק גדול, התור הזה, הזכר של היונה.
אבל זה לא מאוס, חכה, תן לו זמן לגדול. זה לא מייסי, אימא, דמודו לי לרבי שמעון, לא הייתי אומר שרבנן מודים לרבי שמעון שהוא חייב לא תעשה, כי הדבר הזה כן ראוי, תכף הוא יהיה ראוי להקרבה, אז מי שמקריב אותו בחוץ יהיה חייב, כי הוא מקריב דבר ראוי. והיא טענה תורין, אם היה כתוב על תורין שמי שמקריב אותם בחוץ, יש מחלוקת רבי שמעון ורבנן, על כאלה יונים שעדיין לא הגיע זמנם, הם עדיין לא הצעיבו הנוצות שלהם שבצוואריהם, הייתי אומר, משום דלא חזו, לא חזו ויתחו. הם לא היו ראויים בהתחלה וניתחו. אבל בעלי מומין, קורבן שבהתחלה היה ראוי, אחר כך נהיה בו מום, די חזו ויתחו. בהתחלה הם היו ראויים לקורבן והם ניתחו כשנהיה להם המום. אימא, דמודה לאו רבי שמעון לרבנן, שיהיה פטור בחוץ, ואפילו לא חייב מצוות לא תעשה. והיא טענה נתרתי, אם היה כתוב גם בעלי מומים וגם תורים שלא הגיע זמנם, הייתי אומר, משום דה פסול, דה גופאי הוא, בגלל שזה פסול בגוף שלהם בעצמו, זה בעל מום, זה עדיין לא בשל, לא גדל מספיק. אבל אותו ואת בנו, ששחטו, הנה, המחלוקת השלישית זה אותו ואת בנו, מה זאת אומרת? שפשוט מאוד מה שהיה, לקחו בהמה, שחטו אותה. אז באותו יום עשו לשחוט את הבן שלו. אבל מחר כן יהיה אפשר. אז יש מחלוקת רבי שמעון ורבנן, מה יקרה? האדם שחט את הבן בחוץ, לפי דעת רבנן, פטור. רבי שמעון סובר שהוא יהיה חייב במצוות לא תעשה. אפילו שעדיין לא הגיע הזמנו של הקורבן להיקרב, כי אי אפשר להקריב אותו היום, רק מחר, כי אי אפשר להקריב ביום אחד גם, גם אותו וגם את בנו. אז זה גם סוג של דבר עובר. הייתי אומר, אבל אותו ואת בנו, זה פסול מעל מכה התהילה. הפסול מגיע מ... מבחוץ, סתם זה ששחטו את אבא, את האבא, אז הבן נאסר. שחטו את הבן, אז האבא נאסר. זה לא משהו פסול בבהמה בעצמה. אז אמא מודולי רבנן לרבי שמעון, שמה שהוא חייב מצוות לא תעשה. צריך, לכן צריך את כל שלושת המקרים במחלוקת במשנה, להגיד שיש מחלוקת רבנן ורבי שמעון, במקרה שיש פה כרגע דבר שמעכב את הקורבן מלהיקרב, אבל זה יעבור, האם הוא חייב לא תעשה כמו רבי שמעון שהוא פטור. עוד למדנו במשנה את הנימוק של רבי שמעון, שהיה רבי שמעון אומר, שכל דבר שעתיד להיות ראוי בהמשך, מי שמקריב אותו עכשיו בחוץ חייב משום לא תעשה. שואלת הגמרא, מה הייתה עמד רבי שמעון באמת, למה, איזה מצוות לא תעשה הוא חייב? מביאה הגמרא שתי מצוות לא תעשה. דבר ראשון, אמר רבי הילה, אמר ריש לקיש, המצוות לא תעשה לפי דעתו של ריש לקיש, בדעת רבי שמעון, שהפסוק אומר, לא תעשון ככל אשר אנחנו עושים פה היום. מה משה רבינו התכוון להגיד לעם ישראל? אל תעשו מה שאתם רגילים לעשות פה היום. אמר לו משה לישראל, כי העליתו לארץ, כשאתם מגיעים לגלגל, שם 14 שנה עתיד להיות משכן. ישרות תקריבו, חובות לא תקריבו. את הקורבנות הנדרים ונדבות, שזה כמו דבר ישר, כאילו בן אדם לא חטא, הוא לא מתחייב במשהו מיוחד. זה סתם בן אדם מתנדב להביא קורבן. את זה אפשר להקריב אפילו בבמות יחיד. אבל חובות של אדם יחיד אי אפשר להקריב. נו, עכשיו, המצווה הזאת היא מצוות לא תעשה. לא תעשון ככל אשר אנחנו עושים פה היום. עכשיו, מה בעצם הניתוח של המציאות הזאת? שבזמן שיש גלגל ובן אדם בא ורוצה להקריב קורבן חובה של יחיד. וגלגל לגבי שילה, היחס בין המשכן בזמן שהוא היה 14 שנה בגלגל לבין אחר כך כשהוא קם המשכן שילה, זה כמו מחוסר זמן. עדיין לא הגיע הזמן של הבמה היותר רצינית שאפשר להקריב שם גם קורבנות חובה. וכאמר לו משה, לא תעשון. זאת אומרת, מה אכפת לך שאנחנו נקריב קורבנות עכשיו בגלגל? לא, אני אומר לכם, מצוות לא תעשה, אתם מקריבים את זה בחוץ. כי הרי הבפנים בעצם זה בתוך המשכן שלו. ואתם מקריבים את זה בגלגל שזה לא מקום להקריב קורבנות יחיד חובה. אז אם כן, למעשה אתם מקריבים את זה בחוץ. ויש מצוות לא תעשה של הקרבה בחוץ. אמר רבי ירמיה לרבי זעירא, היא האחי, אם משכן בזמן שהוא היה בגלגל זה נחשב מחוסר זמן, אז אם כן, מילקי נמי לילקי, אז שגם מקבל מלכות, אדם ששוחט קורבן בחוץ, בגלגל,
על, זאת אומרת, אדם ששוחט בחוץ, אם המקור של שחוטי חוץ זה מהזמן של הגלגל שמשה רבנו מצווה לו להקריב שם קורבנות חובה של יחיד, אז מילקי נמי לילקי, שגם יקבלו מלכות על המצוות לא תעשה הזאת, כי מצוות לא תעשה לכל דבר, ויש כלל, שאדם עובר על מצוות לא תעשה שבתורה, הוא חייב מלכות. הגמרא, אמר רבי ירמיה לרבי זירא, אי אחי, אם למעשה גלגל נחשב מחוסר זמן, דיינו שעדיין לא הגיע הזמן להקריב את זה בבמה של שילה, וזה נחשב אם כן, שבאדם מקריב את זה שם, הוא מקריב את זה לפני זמנו, לפני הזמן שהוא קם משכן שילה, אז מילקי נמי לילקי, אז שאדם שמקריב קורבן בזמן של הגלגל מחוץ לשילה, כיוון שאין עדיין את משכן שילה, שקבל מלכות. מה אתה מקריב מחוץ מה אתה מקריב קורבן שהוא עדיין לא הגיע הזמן שלו להקרבה? שהיה רבי שמעון אומר שדבר שהוא מחוסר זמן, עדיין לא הגיע זמנו, מי שמקריב אותו בחוץ חייב מי שמצוות לא תעשה. איזה מצוות לא תעשה הוא חייב? אומרת הגמרא, מה איתם את רבי שמעון? דיינו, מה המקור שלו שהוא חייב מצוות לא תעשה? איזה מצוות לא תעשה? אומרת הגמרא, מצוות לא תעשה הראשונה, זאת אומרת, הדעה הראשונה, מה המצוות לא תעשה? אמר רבי הילה, אמר יש לקיש, דאמר קרא, לא תעשון ככל אשר אנחנו עושים פה היום. זה המצוות לא תעשה. רש"י מסביר את הרקע לדברים. דיבור המתחיל לא תעשון כן. מדובר פה בתחילת ביאת הארץ, ככה דורשים בספרי. אז משה רבינו אומר לעם ישראל, היום אנו מטלטלים את המשכן, הרי עוברים ממקום למקום, מטלטלים את המשכן ממקום למקום. ואנו אסורים בבמה. עכשיו כשיש לנו משכן, מותר לך ללכת עכשיו לבנות לעצמך במה ולהקריב שם קורבנות יחיד? אסור לנו להקריב בבמה. ואין לנו מקריבים אלא במשכן. המקום היחיד שאפשר להקריב בזמן שהמשכן בנוי זה רק במשכן. לפיכך, כל הקורבנות כשרים להקריב. כיוון שאנחנו מקריבים במשכן, אין שום הגבלה. תקריב כל קורבן שאתה רוצה. במשכן אתה יכול להקריב. אבל משנבוא לארץ, 14 שנים של כיבוש וחילוק, 7 שנים הולכים לכבוש את הארץ, ועוד 7 שנים הולכים לחלק את זה לשבטים, ואותם שנים, איפה המשכן הולך להיות? זה הולך להיות בגלגל, ושם אנו מותרים בבמה. מותר לכל אחד לעשות לעצמו במה גם. חוץ מהבמה ציבור, שזה היה המשכן כשהוא היה בגלגל, כל אחד היה מותר לו לבנות לעצמו במה פרטית ולהקריב שם קורבנות יחיד. אבל אומר משה רבנו שם בבמת יחיד הזאת, לא תוכלו להקריב כל מה שאתם רוצים. אלא מה כן? לא תעשו ככל שאנחנו עושים פה להקריב חובות. קורבנות חובה, כמו קורבן אשם, חטאת, פסח. ומה אנו מותרים בה? איש כל הישר בעיניו. מה כן אפשר להקריב בבמת יחיד? רק איש כל הישר בעיניו. מה זה הישר בעיניו? אומר רש"י, נדרים ונדבות. אני מתנדב ועולה, מתנדב שלמים. נודר עולה ושלמים. רק דברים שאפשר לתת אותם סתם בהתנדבות. שאינן חובה עליו, אלא שישרו בעיניו להתנדב. בן אדם ישר בעיניו להתנדב את אותם הקורבנות. למה? אתם יודעים למה? כאילו באתם עד עתה אל המנוחה ולנחלה. איפה זה המנוחה? שילה. איפה זה הנחלה? בית המקדש. כי כשתבואו אל המנוחה לשילה, שאף על פי שנכנסתם לארץ בעוברכם את הירדן, עדיין לא באתם אל המנוחה, עדיין אין את משכן שילה. אז אל תקריבו בבקשה קורבנות חובת יחיד בבמה פרטית שלכם. זה למעשה מה שמשה רבינו אמר לעם ישראל. דורשת הגמרא, אמר לו משה לישראל, כי העליתו לארץ. כשאתם עולים לארץ ישראל ואתם הולכים להעמיד את המשכן בגלגל, ב-14 שנים שאתם הולכים לכבוש את ארץ ישראל בהצלחה מרובה, לחלק את זה בשבטים בשוויון, לפי הגורל. ישרות, מה שישר בעיניך ככה בתור נדר ונדבה, תקריבו. אבל חובות, לא תקריבו. עכשיו, יש פה מצוות לא תעשה להקריב קורבנות מחוץ למשכן. מה הקשר? מסבירה הגמרא. וגלגל, לגבי שילה, מחוסר זמן הוא. אדם שהקדיש קורבן בזמן שהמשכן היה בגלגל. הוא הקדיש קורבן חובה. הוא יכול להקריב את זה בגלגל? לא. בשילה הוא יכל להקריב את זה עוד 14 שנה? כן. בוא נגיד, הוא יקריב את זה בשנה 14. עוד שנה, כשהמשכן יעבור לשילה, הוא יוכל להקריב את הקורבן שם? כן. אז אם כן, זה פשוט עדיין לא מחוסר הזמן, עוד לא הגיע הזמן של עוד לא נבנה שילה, אז הקורבן הזה עדיין לא יכול להיקרב בתור קורבן חובה של יחיד. אבל כשייבנה שילה, כן יוכלו להקריב שם את הקורבן יחיד חובה.
אז אם כן, מה בעצם הסיבה שאני אקעת אם יש לי קורבן בזמן שהגלגל עדיין, שהמשכן עדיין בגלגל, אני לא יכול להקריב את הקורבן חובה שם? בגלל שזה עדיין נחשב בחוץ, אבל זה לא בחוץ. כן, אבל גלגל כלפי שילה, זה נקרא בחוץ, כי כל זמן שמשכן שילה לא בנוי, עדיין אי אפשר להקריב קורבן חובת יחיד. אז אם כן, התורה אומרת לי, לא תעשו. יש פה מצוות לא תעשה, להקריב קודשים בחוץ. יש מצוות לא תעשה להקריב קודשים בחוץ, אבל רגע, עוד מעט יהיה לי מותר הקודשים האלה להקריב, כשיבנה שילה, אפילו במחוסר זמן, יש מצוות לא תעשה, וזה המצוות לא תעשה של רבי שמעון, פילי פליים. אומרת הגמרא, וכמו שאמרנו, וגלגל לגבי שילה, היחס הוא מחוסר זמן, שדיין לא נבנה שילה. וכאמר לו משה, לא, מצוות לא תעשה, לא תעשו. אמר רבי ירמיה לרב זירא יחי, שאתה סובר שכל זמן שהמשכן היה בגלגל, אז הקורבנות שהוקדשו אז נחשבים מחוסרי זמן. מילקנא מילקי, שאדם ששחט קודשים בחוץ, בזמן שהמשכן היה בגלגל, קודשים של חובות, שיקבל על זה מלכות, כי מצוות לא תעשה, לא תעשו. יש כלל שכל מצוות לא תעשה, אם אדם עבר עליה, הוא צריך לקבל מלכות. למה אמר רבי זירא, כתוב נתקו לעשה? למה רבי זירא אומר שהמצוות לא תעשה הזאת, הפסוק ניתק אותו ועשה אותו וכאילו ביטל אותו על ידי מצוות עשה. התוספות פה כותב בדיבור המתחיל על מאמר רבי זירא, שזה לא בדיוק כמו לאו הניתק לעשה שאנחנו רגילים. אדם למשל גזל, התורה אמרה לא תגזול, אבל התורה אומרת מצוות עשה, אם אדם כן גזל שיחזיר את מה שהוא גזל וישיב את הגזלה. אז אם אדם גזל והחזיר את הגזרה, הוא כבר לא חייב מצוות לא תעשה, כי הוא כביכול תיקן את המצוות לא תעשה הזאת. זה נקרא כתוב נתקו לעשה, הוא ניתק את הלא תעשה וביטל אותו על ידי שאדם מקיים מצוות עשה, ולמעשה מתקן את הלא תעשה שהוא עבר. אבל כאן הכוונה, הכתוב נתקו לעשה, משהו אחר לגמרי, שלמעשה הפסוק אומר שהמצוות לא תעשה הזאת היא לא מצוות לא תעשה גמורה בשביל לקבל עליה מלכות. אבל פה לכאורה אנחנו רואים שזה כן מצוות לא תעשה גמורה, לא תעשון כן להשם אלוקיכם. אומרת הגמרא, אני מילי לרבנן, שהם באמת לא דרשו את הלא תעשה הזה. אז באמת, הקרבה בחוץ, קודשים בחוץ, זה באמת לא מצוות לא תעשה גמורה. אבל לרבי שמעון, אחי נעמי, אתה באמת צודק, לפי דעת רבי שמעון, הוא סובר שמי שמקריב קודשים בחוץ, הוא עובר על לא תעשה, אפילו שהם עדיין לא, שהם רק מחוסרי זמן, ובאמת, אדם שיעבור על הלא תעשה יקבל מלכות. עד לפה למדנו מצוות לא תעשה לפי דעה אחת. מה המצוות לא תעשה שעובר לפי רבי שמעון? אדם שמקריב קודשים שעדיין לא הגיע זמנם בחוץ. רב נחמן בר יצחק אמר, הסבר אחר למה באמת זה לא מצוות לא תעשה גמור. רב נחמן בר יצחק אמר, פנים דה גלגל, ששם נאמר עליו לגבי גלגל, שאדם מקריב קורבן בפנים שם, שזה נחשב חוץ לגבי משכן שילה, לגבי שילה כחוץ דמי, וזה לא אוסר במשכן שילה. אמר רבי ירמיה לרבי זירא, אי אחי, אם אתה אומר שהזמן שהמשכן היה בגלגל, כשאדם מקריב שם קורבנות חובת יחיד, זה נחשב קורבן שעדיין לא הגיע זמנו להיקרב, אז מילקי נמי לילקי, שיקבל מלכות גם אם הוא יקריב את זה בתוך המשכן, גם על זה יקבל מלכות, אפילו שהוא יקריב את זה בפנים. למה? כי הוא הרי יקריב קורבן מחוסר זמן, ויש פה מצוות לא תעשה, לא להקריב קורבן מחוסר זמן, אז גם אם הוא מקריב את זה בתוך המשכן, שיהיה חייב מלכות. אומרת הגמרא, למה אמר רבי זירא, כתוב נתקו לעשה, למה אמר רבי זירא שהמצוות לא תעשה הזאת, שלא תעשון, לא נאמרה כשמקריבים את הקורבן בתוך המשכן, כי הכתוב ניתק אותו לעשה, דיינו החליש את הכוח של מצוות לא תעשה הזאת, כמו שתוספות מסביר בעריכות, זה קצת שונה מכל פעם כשכתוב לאו הניתק לעשה, דיינו שהמצוות לא תעשה הזאת יותר חלשה, ואם כן לא חייבים עליה מלכות בפנים, למה באמת שלא היו חייבים עליה מלכות בפנים? אם אתה אומר שהפסוק אומר שכל קורבן שהוקדש ועדיין לא נבנה משכן שילה, זה נחשב מחוסר זמן, אז גם כשמקריבים את זה בפנים, שיהיו חייבים. עונה הגמרא אמר רבי, אנא מילי לרבנן, שהם באמת לא דרשו את המצוות לא תעשה הזאת. אבל רבי שמעון, אחי נמי, באמת לפי דעת רבי שמעון, כן יקבלו מלכות אפילו בפנים, כשמקריבים את הקורבן, בזמן שעדיין לא נבנה משכן שילה. רב נחמן בר יצחק אמר, פנים דה גלגל, ששם נאמר המצוות לא תעשה, לגבי שילה כחוץ דמי. לגבי משכן שילה זה נחשב כמו בחוץ, וזה לא אסור במשכן שילה. למה? הסיבה למה התורה אומרת מצוות לא תעשה לא להקריב בגלגל קורבנות חובה של יחיד,
זה לאו דווקא בגלל שזה מחוסר זמן, אלא בגלל שזה נחשב בחוץ, זה נחשב קודשים בחוץ, אבל באמת אין את האיסור, אם אדם מקריב קודשים בפנים, אין את האיסור הזה שלא תעשו ניתי. כל האיסור הזה נאמר דווקא בקודשים בחוץ. רבא אמר, תעמי דרבי שמעון, שסובר שכשאדם הולך ומקריב קודשים שכעת הם לא ראויים, אבל לאחר זמן הם כן יהיו ראויים, הוא מקריב אותם מחוץ לעזרה, הוא חייב על לא תעשה. מה, איזה מצוות לא תעשה הוא חייב? כדתניה, רבי שמעון אומר, מניין לזובח קורבן פסח בבמת יחיד בשעת איסור הבמות? מקריב קורבן פסח, שזה קורבן חובה של יחיד, הוא מקריב את זה בבמת יחיד, בזמן שאסור להקריב קורבן בבמה. מניין שהוא בלא תעשה, תלמוד לומר, לא תוכל לסבוח את הפסח. זה מצוות לא תעשה, להקריב קורבן פסח בשעת איסור הבמות. יכול אף בשאר יתר הבמות, כן, גם יהיה את המצוות לא תעשה הזאת. תלמוד לומר, באחד שעריך. לא אמרתי לך, אלא בשעה שכל ישראל נכנסים בשער אחד, בשעה שכל ישראל נכנסים בשער אחד. אז, ואז באמת, נאמר האיסור הזה להקריב קורבן פסח, להקריב קורבן פסח, בבמת יחיד. עכשיו, השיטה של רבא באה מתוך נקודת הנחה ששעת איסור הבמות ושעה שנכנסו כל ישראל בשער אחד, הכוונה היא או בזמן שהיה המשכן, שאז היו אסורים הבמות וכל ישראל נכנסו בשער אחד להקריב במשכן, או בזמן בית המקדש, אבל לא בזמנים אחרים כמו נוב, גבעון וכדומה. עכשיו, אימת, מתי מדובר פה שבן אדם מקריב קורבן פסח? הנה אימה אחר חצות, שזה הזמן שמקריבים קורבן פסח, אחרי חצות של י"ד ניסן. קראת נמי מחייב, אם הוא מקריב בחוץ, הוא חייב קראת על זה שהוא מקריב קודשים בחוץ. אלא עליו, קודם חצות, חילון אומר שמדובר פה שמקריב את הקורבן הזה לפני חצות. אז אם כן, מה אנחנו רואים מפה? שמכיוון שזה מחוסר זמן, אפילו שזה מחוסר זמן, בכל זאת סובר... סובר רבי שמעון שיש פה מצוות לא תעשה אם הוא מקריב את זה בחוץ. אומרת הגמרא, לעולם לאחר חצות ובשעת יתר הבמות, דיינו בזמן שהמשכן היה בגלגל או בנובע וגבעון, שאז באמת אסור להקריב קורבן חובה בבמת יחיד. שואלת הגמרא, והבשעת איסור הבמות כאמר? הרי כתוב פה שזה היה בזמן של איסור הבמות. מתרצת הגמרא, איסור במה לא. קורבן פסח, באמת יש איסור במה להקריב. אפשר להקריב קורבן פסח בבמת יחיד, זה הרי קורבן חובה. ויתר במה לחברו, שאר הנדרים והנדבות, כן אפשר להקריב בבמה. מה שכוונה איסור הבמות, הכוונה שאסור להקריב קורבנות חובה בבמה, אבל לא קורבנות של נדרים ונדבות. אמרנו במשנה, מחוסר זמן וכולי. מה הכוונה? שאם אדם מקריב קורבן שעדיין לא הגיע זמנו להיקרב, בין אם הבעלים עדיין לא הגיע זמנם להקריב את הקורבן, בין אם הקורבן עדיין לא ראוי שיקריבו אותו. נתמקד כרגע בבעלים. מה פירוש שהבעלים עדיין לא הגיע זמנם להקריב את הקורבן? יש אדם שהוא טמא טומאת זב, אישה טמאה טומאת זבה או יולדת. כדי להתאר, יש להם כמה שלבים. השלב האחרון, שביום השמיני הם מביאים את הקורבנות שהתורה מצווה אותם להביא, ואז הם נהיים טהורים בצורה מוחלטת, הם יכולים אפילו לאכול קודשים. המשנה אמרה שזב, זבה ויולדת, שהקריבו חטאת ואשם לפני זמנם בחוץ, הם יהיו פטורים. שואלת הגמרא, רגע, זב וזבה ויולדת, אף אחד מהם לא מביא קורבן אשם. ואן בני אשמות נינו, הם בכלל לא חייבים קורבן אשם. אומרת הגמרא, אמר זהירית, פני מצורע בעדיו. צריך להוסיף גם זב, זבה, יולדת, וצריך להוסיף שם המצורה, שקריבו קורבנותיהם, כולה חייבים קורבן חטאת. המצורה חייב גם קורבן אשם. והוא, אם הוא הביא את הקורבן אשם הזה לפני זמנו, ושחטו את זה בחוץ, יהיו פטורים. בהמשך המשנה כתוב, שבין הקורבנות שצריכים להביא,
אלה שרוצים להיטהר, זה גם עולות ושלמים. עכשיו, עולה ושלמים, חוץ מזה שאדם שהוא תמש, הוא צריך להביא את זה כדי להיטהר, אדם יכול להביא את שתי הקורבנות האלה גם בתור נדבה. ולכן אם אדם מקריב עולות ושלמים לפני זמנם, בחוץ הוא יהיה חייב. למה? כיוון שאת הקורבנות האלה לא חייבים להקריב דווקא בתור אדם שהוא תמה. גם בתור נדר ונדבה אפשר להקריב אותם. אם אדם מקדיש את זה נאמר בשביל חובתו, ואחר כך הוא יקריב את זה בתורת נדבה, זה גם עלה, זה גם בסדר. אומרת הגמרא, אבל סתם ככה יש פה דיוק. ואנה בני שלמים ננהו? לא זב, לא זבה, לא יולדת ולא מצורה, לא צריכים להביא קורבן שלמים בשביל להתאר. אומרת הגמרא, תני נזיר בעדיי, הוא צריך להביא גם כנזיר ביניהם. שנזיר, כשהוא רוצה לצאת מימי נזירותו, הוא צריך להביא אל נזיר, שזה קורבן שלמים. ואם את הקורבן שלמים הזה הקריבו לפני שהנזיר סיים את ימי נזירותו והוא צריך להביא את הקורבן הזה, הקריבו את זה בחוץ, יהיו פטורים באמת. אומרת הגמרא, באמת היה פה שתי תיקונים במשנה. גם שהיו צריכים להוסיף מצורה וגם שהיו צריכים להוסיף פה נזיר. אומרת הגמרא, דזעירי קבעו התנאי. זה שזעירי הוסיף מצורה, בשביל שיהיה פה גם קורבן, מישהו שחייב קורבן אשם, באמת החכמים כששנו את המשניות בהמשך, למדו מצורה וכתבו את זה גם כמתוך המשנה. אבל דרב ששת שהוסיף נזיר, לא קבעו התנאי. התנאים ששנו את המשניות בהמשך, לא הוסיפו את הנזיר, אלא רצו שזה יישאר משהו תורה שבעל פה, והשאירו את זה בחסורי מחסרי ואחי קטני. דיינו חסר מילה במשנה וצריך להוסיף גם, דיינו את זה הם השאירו במסורת בעל פה, והם לא כתבו את זה מפורש במשניות. עד כאן השיעור על דף קוף י' ד'.